בואי לירון, תשבי בבקשה. Okay. טוב, לירון, אני ביקשתי שניפגש כי ישנה בעיה חמורה מאוד. מאוד חמורה. את יודעת שאנחנו ממלאים את השאלוני הערכה בתום שליש קורס, וזה מה שעשינו בשבוע שעבר, את ראית. אני מאוד מאוכזבת מתוצאות המשובים שהגיעו אלינו. מאוד. מהמשובים עולה אחד, שאת מלמדת באופן מונוטוני, עולה שאין התייחסות לדרכי הוראה מגוונות במתמטיקה, עולה שההתייחסות לכל הנושא של תקשוב היא דלה מאוד, אני מאוד לא מרוצה. מאוד לא מרוצה, אלה ממש לא התוצאות שאני ציפיתי למצוא. ממש לא. אין לך מה לומר בנושא הזה? ודאי שיש לי, פשוט מופתעת. אני יכולה לראות את השאלונים? מה, אתם בעילום שם, נכון? לא, לא, זה ממש לא רלוונטי עכשיו להסתכל על השאלונים, לראות מי כתבה מה, זה ממש לא רלוונטי העניין הזה. מה שכן רלוונטי לירון, הוא העובדה שאין סביעות רצון ממך בכל הנוגע לקורס שאת מעבירה, נקודה. זה רלוונטי בגלל שאני יודעת שהחוויה של המורות היא אחרת, אני יודעת שיש מורות שהן מרוצות, אני גם כן יודעת מה הפידבקים שלהן. אז זה רלוונטי, כי אז אני אוכל להראות לך מה. לא, יש גם קבוצת מורים כנראה לא מבוטלת, ששביעות הרצון שלהם היא מאוד נמוכה, מה לעשות? את קיבלת ציונים נמוכים, מאוד לירון. ציונים נמוכים, אני מודיעה לך, בכל הנוגע לשימוש בדרכי הוראה מגוונות. בנוגע לאופן העברת החומר הנלמד בצורה בהירה, אוקיי? בנוגע ליכולת בכלל לעורר שיעורים מעוררי חשיבה. סליחה, גליה, אני חושבת שאתם לא לקחות בחשבון את זה שהקורס הוא 30 שעות, אוקיי? שאני אמורה ב-30 שעות האלה להעביר שלושה תחומי ידע, גם מתמטיקה, גם מחשבים וגם דרכי הוראה מגוונות. אז? הרמה של המורות שם היא לא... היא מאוד הטרוגנית, אוקיי? הן נמצאות במקומות שונים. מה הקשר? ברור שזה קשור, כי אני צריכה להעביר גם בזה וגם בזה וגם בזה, כשכל אחת מהן נמצאת ברמה אחרת, בפערי ידע שהן מאוד גדולים. לירון, פערי ידע זו בעיה אחרת. אני מדברת איתך על בעיה שעולה מן המשובים. השאלונים האלה מצביעים על בעיה רצינית מאוד, ואני גם רואה את הבעיה, אני רואה את המורות. יוצאות להפסקה, אני רואה כבר שם את הבעיה. הן יוצאות להפסקה כשהן רדומות, לירון. המורות יוצאות רדומות. מה את עושה? את משתמשת בדרכי הוראה מגוונות, חווייתיות, האם את מייצרת איזושהי מחויבות שלהן ללמידה? גליה, אני, קודם כל, כמו שאמרתי לך, אני חושבת שזה לא הוגן, שזה 30 שעות של קורס, שאני אמורה להעביר בו שלושה תחומי ידע, וכל אחת מהן נמצאת במקום אחר, ואני חושבת, את צריכה לראות אותן, סליחה, מה זה הן משועממות? הן מגיעות לי להשתלמות הזו, הן מגיעות עייפות, הן מגיעות מותשות, הן מגיעות בלי חשק, הן צריכות לקחת אחריות על ההתנהלות שלהן, חלק מהן לא יודעות לגעת במקלדת, מפחדות ממחשבים. מה, את צריכות לקחת אחריות? כן? אני לא רואה אותך לוקחת אחריות על ההוראה שלך בקורס. אני מאוד מצטערת. בוודאי שאני לוקחת. אני באה ואני מכינה את המערכים, ואני באה ואני משתדלת שזה יהיה כמה שיותר מגוון, ואני מנסה לעשות את כל מה שאני יכולה, אבל זה לא תלוי רק בי. בסדר. מאוד מאוד חבל לי, גליה, שאת מציגה את זה בצורה כזאת מגמתית, כי באופן ברור אנחנו רואות שיש פה גם התרשמויות אחרות ופידבקים אחרים. תקשיבי, אני לרגע אחד לא טענתי שהתמונה היא כולה אחורה, אוקיי? בוודאי שיש גם מגדים עם ממצאים טובים, בסדר, אז מה? אנחנו מדברות כרגע על המקום שבו יש בעיה, בסדר? וישנה בעיה. תקשיבי טוב, אני מבקשת, תקחי את כל הדברים האלה לתשומת הלב, תראי מה את יכולה לעשות כדי לשפר. ואני מבקשת שתדברי איתי כבר בשבוע הבא ותעדכני אותי מה את מתכוונת לעשות לגבי המשך השיעור של הקורס. בסדר. את יכולה לקחת איתך כמובן, תודה. לא, זה בסדר, אני אשאיר את זה אצלך, תודה. היי, לירון. אהלן. בואי, שבי. מה שלומך? בסדר גמור. מה שלומך? גם, גם.
טוב, לירון, את בשבוע שעבר קיבלת מאיתנו דוח של נתוני המשוב על תהליך הפיתוח המקצועי שאת מנחה אצלנו בפסגה, וכמו שאמרתי לך בטלפון, אני רוצה שאנחנו היום בפגישה ככה קצת נשמע רשמים ממך על הקורס, וביחד גם נעבור על הדוח, נראה מה אפשר לקבל ממנו. אוקיי. מה את אומרת? אני אשמח, אני קיבלתי את המשובים ששלחת לי, אז עברתי עליהם ואני בעניינים. יופי. אז בואי נתחיל הכי בכללי. אוקיי. ספרי לי בכמה מילים על הקורס, על המשתלמים. אוקיי, אז השנה אני מנחה קורס ממתמטיקה למורות לכיתה ו'. אני חושבת שהוא היה קורס, הוא קורס מורכב, כי קודם כל יש בו שלושה תחומי ידע, מתמטיקה, תקשוב ודרכי הוראה מגוונות. וגם בהרכב שלו, יש פערים ברמות הידע של המורות, אז אני חושבת שזה גרם לחלק מהמורות ללכת לאיבוד. מה הכוונה ללכת לאיבוד? למשל בתחום התקשוב, אז יש פערים, כמו שאמרתי לך, וזה נגיד חלק מהמורות מאוד מאוד מתקדמות, והצליחו בכל מיני יישומים, לא היו צריכות את העזרה שלי, ונכנסו לזה לבד ותפעלו הכל, ומורות אחרות היו צריכות את העזרה שלי ביישומונים מאוד פשוטים. אז מצאתי את עצמי... זה נשמע לא פשוט, אני חייבת להגיד. מה זה בעצם דרש ממך כמנחה? זה היה לא קל, הייתי צריכה לתמרן בין הקבוצה הזאת לקבוצה הזאת, ואת יודעת, והיו כל מיני תתי קבוצות. הבנתי. טוב, מה שעולה פה זה איזשהו קושי מרכזי שהתמודדת איתו, וגם קושי שככה גורם לי לחשוב על איזה חשיבה מחודשת לגבי בניית הקבוצה לשנה הבאה. אוקיי. אבל לצורך העניין אני בטוחה שהיו גם חוויות ככה טובות מאוד של הצלחות. בטח. בטח יכולה לספר לי על איזה דוגמה, אני אשמח. אוקיי, אז קודם כל, כל הנושא של אתר מלווה קורס, כן. זה עבד טוב, והרגשתי שיש התעניינות ושזה באמת עובד. היו גם כל מיני מקרים, למשל הייתה איזושהי מורה אצלנו שהייתה צריכה את העזרה, וישר כולן התגייסו ועזרו לה, וגם ראיתי, גם זה היה מרגש לראות שהן תומכות אחת בשנייה, אבל גם ראיתי איך הן מיישמות את הידע שאנחנו למדנו. יפה. אני גם התרשמתי מאוד באמת מהניהול של האתר מלווה קורס, אפשר היה גם לראות את זה במשובים. כל הכבוד. תודה. אני אשמח אפילו אם תוכלי ביום הערכה של מורי מורים, לעלות ולדבר על היתרונות של אתר מלווה קורס, מה שעלה פה היום. מה את אומרת? בטח, אני אשמח. כן? ברור. מצוין. בואי נדבר קצת על כל אותם מקומות, תחומים טעוני שיפור. איפה הרגשת שאת פוגשת קשיים? אז אני חושבת שכמו שהם כתבו במשוב, בתחומים של גיוון בדרכי ההוראה, אולי רכישת ידע חדש ומיומנויות חדשות. אוקיי. אז הם התייחסו לזה בצורה פחות טובה במשובים. אני כן הרגשתי שהיו מורות שהיו איתי, אבל הבנתי על מה הן מדברות בגדול. מה הכוונה? תראי, הן קבוצה שקשה לספק אותה, כי הן מגיעות מהמותשות, והן מורות שחוקות וותיקות, וזה לא פשוט לגייס אותן ל... מה שעולה פה בעצם בשיחה זה שההרכב של הקבוצה הייתה לו השפעה על היכולת שלך לתת הוראה מיטבית, אני מבינה נכון? כן. אוקיי. אבל את אמרת מקודם, אני יכולה להבין על מה הן מדברות, המורות. למה התכוונת בעצם? שאני כן הרגשתי שבגלל שהן היו הטרוגניות, כן. אז לפעמים קצת לא כל כך ידעתי איפה למקם את עצמי, אז פשוט הייתי בהוראה, התמקדתי בהוראה פרונטלית. הבנתי. את יודעת מה? עולה לי רעיון. לצורך העניין, את הרי מורה למתמטיקה בכיתה ו', נכון? כן. אוקיי. מגיעה אלייך מורה. עם בעיה כזאת דומה, כיתה הטרוגנית, פערים בידע, בעיות של מיומנויות, מה את מייעצת לה? קודם כל, שתעשה למידה דיפרנציאלית, שתחלק את התלמידים לקבוצות, שתעודד למידת עמיתים, כן, אני מבינה. אלה רעיונות שיכולת להשתמש בהם בקורס? נכון. אוקיי, יופי. תראי, מה שאני מציעה באמת שנעשה, זה פגישה אחת נוספת. נקבע עם המדריכה המחוזית למתמטיקה, עם רכזת יסודי שלנו בפסגה, ונראה איך אנחנו ביחד ככה בונות קורס שייתן מענה לכל היעדים האלה. מעולה. אני יודעת שזה נשמע הרבה, אבל אני מאמינה שזה אפשרי. זה נשמע לי מעולה. יופי. אני אשמח. יופי. אז מה שנשאר זה רק לפתוח יומנים ולקבוע. כן, אחלה. נהדר. תודה. תודה רבה. לירון. תודה. אנחנו נקבע. להתראות. ביי, להתראות.